הייתי רוצה לחזור קצת על פרק ה' שלו. למה זה חשוב פה? הוא נותן 20 פרטים. הוא אומר, התשובה זה 4 דברים. חרטה לשעבר, עזיבת החטא, וידוי זה בקשת המחילה, וקבלה לעתיד. אז פה זה מה שארבעת הדברים. אז בקיצור נמרץ אולי לדבר. קודם כל מדבר חרטה לבוא לידי הכרה של יש עונש ולפחד מן העונש ולהתחרט גם בגלל העונש. שני, להיכנע לקדוש ברוך הוא, שיכאב לו באמת החטא שהוא עשה, שבירת הלב. שלישי, להראות אפילו סימני חרטה, כמו שינוי מלבוש ותכשיטים. אני לא יודע היום בדיוק איך לומר את הדברים הללו, בשינויים שאנחנו ראוי לנו לעשות אותם. הוא אומר, סימני החרטה בדבר המחלה וכל תנותיו. על המאכלים אני יכול להבין, לאכול רק דברים בריאים ולא דברים טעימים, חוץ מהששבת וחגים. הרביעי זה בכי וצעקה, זה אני יכול להבין. חמישי, שמוכיח את עצמו שהוא לא סתם מתחרט, אלא לוקח את תשומת לב שלו, להוכיח את עצמו על מה שהיה מקצר בקומת הבורא. עזיבה, מה זה אומר? לעזוב כמובן מה שהקדוש ברוך הוא הזהיר ממנו. אחר כך, לא רק את החטא, אלא גם מה שיכול להביא לידי החטא. עזיבת המותר, דבר שמותר, יכול להביא אותה לחטא. שלישי, זה כבר כשהוא נמנע מלחטוא, אז הוא נמנע מלחטוא בגלל שהוא הכניס בליבו יראת שמיים. וגם שזה לא יהיה בגלל בושה מבני אדם, אלא רק בגלל רצון השם. הוא עוד אומר, לשנות את הטבע שלו, שלא יגיע חלילה עוד פעם מלחטא. עזיבת הייאוש שלא ייתן ליבו להתרחק לגמרי. אחר כך הווידוי. מה זה וידוי? לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. הוא לומד שווידוי זה בקשת המחילה. א', הוא אומר שירגיש שזה באמת, כל חטא וחטא זה דבר נורא, הוא פגע בקודש שמיים, מרד בקדוש ברוך הוא. להגדיל את המציאות הזאת של החטא, שהיא כמו שבאמת זה ככה. לא להרגיש, נו, עשיתי עבירה, אלא להרגיש שזה נורא. גם לא רק פעם אחת, אלא יזכור אותם תמיד. שלישי אומר, לנסות להתענות ביום ולהתפלל בלילה על זה להוסיף תפילות מיוחדות שכזה הוא יזכח לו. יתענה, שאתה תתרחק גם מתענוגות בגלל שהוא מרגיש שהוא צריך לבקש מחילה. הרביעי, שיתחנן אל אלוקים תמיד לכפר עוונותיו ולמחול לו את כל התשובות. חמישי, זה להזהיר אנשים שלא ייכשלו כמוהו. מה זה קבלה לעתיד? הוא אומר, לא יחזור עוד הפעם לחטא, גם כן. יכניס בליבו את ההבנה כמה זה נורא, מה שהוא מרוויח, כמו שלמדנו את הגמרא במסכת בבא בתרא, שכר עבירה כנגד הפסדה, כמה מפסיד. השני, שיזכור שהוא חייב לתת דין וחשבון אחרי המוות. כל אדם צריך לזכור שיום אחד הוא יבוא לפני הקדוש ברוך הוא וייתן דין וחשבון.
השלישי אומר, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. איך יכול היה לעשות נגד ארץ אנשים כשהקדוש ברוך הוא נתן לו כל כך הרבה טובה? הרבי שישיב את הגזלות וימנע מן העבירות ויזהר לא לפגוע באף, כמו שכתוב, כבוד ישיב ורשע פלאי שלם. עוד דבר, חמישי, מה זה החמישי? שיכיר, ישנן לעצמו כל הזמן את גדולות הבורא, ועל ידי זה יימנע מלהיכשל בחטא, לא לפגוע בכבודו של הקדוש ברוך הוא. טוב. זה היה פרק ה' שלמדנו אותו. עכשיו נתחיל פרק ו', וחזרנו על פרק ה'. פרק ו'. אבל אופני ההערה, מה מביא את האדם להתעורר בעיניים של התשובה? יהיה לאחר לאחד מארבע דברים. איך אדם מגיע בסופו של דבר לעשות תשובה? האחד, מחוזק הכרת האדם את אלוקיו ובחינתו והתמדת טובתו עליו ומה שחייב עליה מעבודתו. יש כאן כמה דברים ביחד. דבר ראשון, שאדם יכיר שהאלוקים רואה כל מעשינו ואנחנו אחראים למסור דין וחשבון. אבל הוא מוסיף יותר, הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל כך הרבה טובה, נותן לנו חיים, נותן לנו את הבריאות, נותן לנו את הפרנסה, את האוכל, כל יום ויום שאנחנו אכלנו זה שלא אכלנו, כל רגע שאנחנו נושמים אוויר זה משלו, כל הנשמה תעלל קל כל נשימה ונשימה. וזה כמו עבד שברח מאדוניו, כשהוא חושב כמה אדון דאג לו והיטיב איתו, אז הוא מרגיש יותר ויותר לחזור ולבקש מחילה ממנו. כבד הבורח מאדוניו, שהוא חושב בטוב השם לא ישוב אליו ברצונו, לבקש ממנו מחילה ממה שקדם לו מעבודתו וברכו מעבודתו. והוא העבד המפיק דרך טובה ומביא נתיב הצלה. כשהעבד עושה חשבון כמה אדון טוב לא היה, והוא מרד בו, כמה זה לא יפה, כמה הוא לא צודק, אז הוא אומר, על זה כתוב, אם תשוב ישראל, נאום השם, אליי תשוב. אם אתה חוזר בתשובה, תחזור אליי, ותרגיש שברחת ממני, כל חוטא מתנתק מהקדוש ברוך הוא, או כאילו, מתרחק מהקדוש ברוך הוא. מה זה תשובה? לשוב אל השם, שובו אל השם, לחזור הביתה אל הקדוש ברוך הוא. יש עוד הסבר, לשוב אל עצמו גם כן, יש עניין לשוב אל עצמו. אדם חוטא, צריך לשוב אל עצמו. פגם בעצמו, הורס את עצמו. אז הוא רוצה גם לתקן את עצמו. כמו מחלה גופנית, כשאדם לוקח רפואה, הוא רוצה שהגוף יחזור להיות מה שהיה בהתחלה. אז ככה, הנשמה שלנו נפגמת על ידי החטא. אז אדם רוצה לתקן את עצמו, לחזור, אז לתשובה יש, אני חושב, שני מובנים. לשוב, to come back. לאן לקוהל, to come back, איפה לחזור? לחזור לקדוש ברוך הוא ולחזור גם לעצמו. אלוקים ברא את האדם ישר, ואין לו ביקשו חשבון הפדור, הוא סוטה מהדרך, אז הוא צריך לחזור חזרה. אז הוא אומר את הפסוק, אם תשוב ישראל, נאום השם, אליי תשוב. רוצה לומר, אם תשוב דרצונך, כשאתה בא מרצון, מתוך הכרה, שהתרחקת ואתה מצטער על הריחוק הזה, קודם בוא העונש עליך, לא בגלל העונש שאתה מקבל מכות כבר אתה מבין שאתה לא בסדר, אלא אתה מבין מתוך הכרה, לא בגלל שמכריחים אותך על ידי מכות. קודם בוא העונש עליך, אקבל תשובתך ואבחר בך לעבודתי. אם תסיר שיפוציך מפניי ולא תנות ולא תברח מעבודתי, אם תשאיר, תזרוק את החטאים בגלל נשבעת בשמי באמת ולבך ישוב אליי באמונה,
התברכו בך גויים ובך התעללו. זאת אומרת, מתוך הכרה, הוא אומר, הדבר הראשון, שאדם מגיע לתשובה אמיתית, תשובה אמיתית זה בלי עונש, בלי שום פחד, אלא מתוך ההבנה, הכרה, כמה זה לא בסדר מה שהוא עשה. הקדוש ברוך הוא מיטיב איתנו כל כך, איך אפשר לעשות נגד רצונו? והתשובה על כל התנאים, מה שאמר, והתברכו בך גויים ובו התעללו. אם הוא עושה תשובה אמיתית, אז זה גם... יזכה שגויים, אני חושב ש... תלוי מה הכוונה כאן, התברכו בך גויים. אני הייתי מפרש, התברכו בך גויים, הכוונה, ילמדו מאיתנו. אם אדם חטא ועושה תשובה אמיתית, אז הרבה אנשים יכולים ללמוד ממנו. כמו שאלעזר בן דורדיא היה אדם רחוק רחוק, כשעשה תשובה נהיה רבי. למה רבי? כי הוא מלמד אותנו את עניין התשובה. אז פה גם כן אני חושב שבא לומר שאם אנחנו עושים תשובה אמיתית, אז יתברכו בך גויים. זה קידוש השם גדול. וזה, ילמדו ממנו איך לעשות תשובה. ואמר, שובו אליי ואשוב אליכם. תחזרו אליי ואני אחזור אליכם. זה עכשיו. זה דבר אחד, מתוך הכרה. זו התשובה האמיתית, התשובה הנכונה. שאדם בא מתוך הכרה, לא מתוך פחד, לא מתוך אונס של מחלות או אוצרות או משהו כזה. השני, זה כבר פחות מדרגה. בעת שתבואו תוכחת הבורא דברך והחלמתו על רע מעשה ומפעליו. הקדוש ברוך הוא נותן לו טלפון, תחזור בתשובה. יש כמה טלפונים של הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח טלפון לבן אדם. ירבעם בן נבט שלח לקדוש ברוך הוא טלפון, אבל הוא לא שמע את הטלפון. על ידי המעשה שהנביא, שהיד שלו התייבשה, שזה ירבעם, הנביא בא להכריח אותה, והוא לא שמע את זה. יש שני צורות של טלפון. יש טלפון שהקדוש ברוך הוא שולח מישהו שייתן לו מוסר. אדם, חכם, רואה אותו, עושה לו בסדר, והוא מסביר לו, זה זכות שאדם חוזר בתשובה על ידי שמישהו ישכנע אותו, וזה בדרגה יותר גבוהה. ואם לא, הקדוש ברוך הוא עושה לו צרות. ואז הוא מבין שלמה באים אליו הצרות, הצרות באים אליו כדי שיעשה תשובה. זה טלפון יותר קשה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שדיברנו על אלול, אם אתם זוכרים. אמרנו, יש לקדוש ברוך הוא שלוש שופרות. יש שופר גדול, אדם שכל השנה מפחד מראש השנה בגלל גדלות הבורא יתברך. יש אדם שפוחד כששומע את השופר של אלול או לפחות השופר של ראש השנה. ויש מי ששומע את הסירנות, כשיש סירנות, אסונות של צרות, אז הוא מתחיל לעזור בתשובה. זו תשובה פחות טובה, אבל גם זו תשובה. כי כתוב, תשיב אנוש עד הקה ותאמר שובו בני אדם. ברוך הוא נותן לפעמים צרות לבן אדם, וזו מתנה גדולה אם הוא מבין את הטלפון של הקדוש ברוך הוא עושה תשובה. שתבואו תוכחת הבורא יתברך בהחלמתו על רוע המעשה ומפעלה. בין הידי נביא דורו, אם יהיה בזמן הנבואה או מתורת השם הנאמנה, זה גם כן מדרגה חשובה. הוא לומד את ההלכות, לומד את התורה, ומתוך זה בא. והמסקנה של תשובה זה גם כן מדרגה גבוהה. אבל אני מדבר, כשהוא מקבל תוכחה מיד על צרות, זה מדרגה פחות. זה מדרגה שלישית. פה דיברנו על מדרגה שנייה, שהוא מתעורר, אמנם לא מצד עצמו, הוא מתעורר על ידי משהו חיצוני, אבל גם כן, זה לא בהכרח. מתעורר על ידי נביא, או על ידי חכם, או על ידי שלמד את התורה. מפי מורה לעבודת אלוקים אשר הוא טענת הבורא בארץ על בורא. והקדוש ברוך הוא שולח חכמים שהם יתנו לנו את המוסר, כי לא שלוחים. ואין דור מן הדורות ריק ממנו. בכל דור ודור יש אנשים
שמזהירים אותנו להיות טובים. כמו שאמרו רבותינו, עד שלא כבתה שלשו של משה, זכה שלשו של משה תלמידו. בכל דור ודור הקדוש ברוך הוא מעמיד אנשים שילמדו אותנו. עד שלא כבתה שמשו של אלי, זכה שמשו של שמואל הרמתי, עד שלא כבתה שמשו של אליהו, זכה שמשו של אלישע. יום שמת רב עקיבא, נולד רבן הקדוש. על הדרך הזה יימצא בכל הדורות, בכל הארצות, לא יחסר, קורא ללקי ולבדתו, מורת אותו. בכל דור ודור יש מישהו שמדבר על כך. השב הזה כעבד שברח מעבודת אדונה. המשל בזה, אדם שברח, עבד שברח מאדון, פגש אותו מישהו, פגע עבד נאמן לאדונה, פגש אותו עבד אחר שכן נאמן, והוכיח אותו על בוכו מאדונה, וייעץ אותו לשוב אליו, והבטיחו שאם יחזור, האדון ימחול לו, והזכירו רוב טובותיו וחסדיו ושם ונכנה עליו. זאת אומרת, זה מדרגה קצת פחות חזקה, אבל גם כמדרגה טובה, כי לא הכריחו אותו, שכנעו אותו. קודם הוא דיבר שכנוע עצמי, שאדם משכנע את עצמו לעזור בתשובה, זה מדרגה הכי גבוהה. מדרגה השנייה פחות, נס לב, רמה יותר נמוכה, שמישהו משכנע אותו, אם זה נביא, בזמן הנביאים, או מתוך ספרים שהוא למד. עכשיו שלישי, מה הדבר השלישי שמכריח בן אדם לבוא לעשות תשובה? כשהוא ראה ניסיון הבורא וחוזק עונשו למי שעלה בדרכו לצאת מעבודתו, הוא רואה מה קורה לבן אדם שחוטא. עוד לא פגע בו, אבל הוא רואה שיש איסורים. הוא מגיע להכרה שמי שחוטא עושה נגד רצון השם מפסיד ונענש. רואה ניסיון הבורא וחוזק עונשו למי שעלה בדרכו לצאת מעבודתו, יבשר בו וישוב אל השם מיראתו, מיראתו עונשו ונגמתו. הוא פוחד מהעונש, אף אותי שזה עוד לא פגע בו, נגמתו החזקה, והוא כעבד הבורא איך מדונר, כשישמע מה שהיה ועונשו למי שברח ממנו כמוהו, הוא שמע על עבד אחד שהיה כמוהו ונתפס, הענישו אותו, ועשור וישוב התחנן לדעליו, ימכון לו לסלוח עבונת, קודם שיבן העונש. ועל כן אמר הכתוב, ולא תקיע ארץ אתכם כאשר קע את הגוי אשר לפניכם, שתסתכלו ותראו שאלה הכנענים שהיו בארץ חטאו, והקדוש ברוך הוא העניש אותם. לכן אתם תיזהרו לא לחטוא. ואמר כן, והרביעי, אז עכשיו אני מדבר על זה מדרגה הכי נמוכה, שהאיסורים פגעו כבר בו. הוא התחיל ככה, עם הכרה עצמית, הכרה שבאה על ידי מישהו חיצוני, דבר שלישי, שהוא רואה את העונשים ומביא אותו פחד לעונש, הוא רואה את העונשים, דבר רביעי זה שהעונש כבר פגע בו. והרביעי בבוא עונש הבורא עליו במין ומיני הצרות, וכיוון שהרגיש בו, הוא רואה ש... כמו שחזל אומרים, כיוון שרואה אדם מסורים באים עליו ויפשפש במעשיו, יבין שזה טלפון מהקדוש ברוך הוא. אם יש לאדם צרות, ידע זה טלפון מהקדוש ברוך הוא, תעשה תשובה. תעשה תשובה. ואז הוא חוזר וחוזר בתשובה. והוא כעבד הברך מרבו אשר שלח אליו מי שיעשרנו ויעננו על בוכו בעבודתו. וכאשר הגיע אליו זה שנותן לו מכות, זה שברח, אז הוא הבין שהדבר מה שהוא צריך לעשות, לרוץ חזרה אל האדון, מתוודה מחטאיו, הוא מבקש בקהילתו וסליחתו. וכמו נאמר בבוא כשואה פרדכם, כשכבר בא על אדם הצרות, אז יקראוני ולא אענה. יש פעמים שהקדוש ברוך הוא לא שומע, כי זה לא תשובה אמיתית, הוא רוצה רק לסלק את הצרה ממנו. אז יקראוני ולא אענה, ואמר, כי הצר לא חלה את פני השם ויחנה מאוד. עכשיו, המצליח עכשיו אלוקים בפנים הראשונים, זה הדבר הראשון. מי שיש לו את ההכרה העצמית או ההכרה החיצונית שמישהו שכנע אותו. תחת המדרגה הנמוכה בהצלחה וכיוון משלו שבת שבא אותו אחת הבורא והם הפנים השניים ותחתם בהצלחה וכיוון משלו שב עד שחלה רעה על סביבה ותחתיו בכיוון וחזרה והדבר
מי שלא שם, שחל עליו העונש, זה המדרגה הכי נמוכה. תחתיו גם. עד שבא העונש יתייסר בו החוק שבשבים לקבל לו כמשיבתו למכל חטאו עד שישוב אל השם וילה מלך החרטה והגבעת והגשת הבגילה בליבו ושומר את האתר. ומה שיחייב למכל לו לקבל תשובתו ולעבור על שער. זאת אומרת, גם זה אדם יכול להזכות, אבל זו תשובה הרבה פחות חשובה. התשובה האמיתית זה כשאדם מגיע בהכרה עצמית, הכרת הטוב של הקדוש ברוך הוא, להבין למה אני שגיתי, התרחקתי מהמיטיב הגדול ברוב חסדיו אליי. לפעמים אדם לא מגיע בהכרה עצמית, אבל מישהו אחר מעורר אותו להכיר את האמת. או שכבר רואה ייסורים, עונש, שעשות של הקדוש ברוך הוא מצליף על החטאים, הוא פוחד מהשעות, עדיין לא פגע בו, אבל כשהוא כבר מתחיל לקבל את המכות, ואז הוא חוזר לתשובה, זה המדרגה הכי נמוכה, אבל גם זה, הוא לא מביא את הפסוק, אבל כתוב, תשב אנוש הדקה, ותאמר שובו בני אדם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, תוריד את האדם עד דקה, יסר אותו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מייסר אותך, אבל בכל זאת אני מבקש לך שתעשה תשובה. כי כל המטרה של האיסורים זה להיטיב איתך, להחזיר אותך בתשובה אליי. ותאמר שובו בני אדם. עכשיו נלמד פרק ז'. אחרי שהוא הסביר איך אדם חוזר בתשובה, יש להסביר מה מפריע לחזור בתשובה. הוא הסביר מהם הסיבות שמעוררות את האדם לשוב בתשובה, זה למדנו. עכשיו פרק ז'. אבל מפסידי התשובה רבים מאוד, וכבר זכרתי רובה ממה שקדם מן השאר הזה, מה שמפריע לעבודת השם בכלל, זה מפריע גם לתשובה. פרק ז'. נחזור את פרק ז'. אבל מפסידי התשובה רבים מאוד. כבר זכרתי רובם במה שקדם מן השאר הזה. ומי מפסידיה, מוסיפות, מה? ההסכם על העבירה. אדם משלים עם העבירה. אדם חי עם זה כבר. והוא ההתמדה לעשותיו, והוא רגיל לעשות את זה, קשה לחזור. כיוון שאדם עבר עבירה ושנה בה הותרה לו. עצם הדבר שאדם עושה מעשה, כמה פעמים הוא כבר מתרגל, כי זה כאילו זה חלק ממנו. אז הותרה לו, חזר לעשות, קשה מאוד לעשות תשובה, כי הוא חושב שזה כבר כאילו מותר לו. הוא ההתמדה לעשותיו, והאיחור מעניח אותה, בגלל שהוא לא מיד עושה תשובה. ולא תיתכן תשובה עם זה, אם הוא ממשיך את החטא. וכבר נאמר, אין קטנה בעבירות עם ההתמדה, ולא גדולה בהן עם בקשת התפילה. העבירה הכי קטנה, כמו שכתוב, היה עקב, עם שמוע, עבירות שאדם דש בעקביו, כיוון שהוא חוזר על זה וחוזר על זה, ואז הוא מתרבה ומתרבה, וגם קשה לחזור, כי הוא רואה בזה עבירה קלה, והוא לא מרגיש את תמורת הדברים. ולא גדולה, עבירה הכי גדולה, אם אדם מרגיש כמה זה נורא ומבקש מחילה. למה? והוא, שההתמדה מורה על בזותו דבר אלוקים, שלא אכפת לו, שמקל מצאתו ועזרתו, מזמן עצמו לעושו. זה מראה שלא אכפת לו שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. יש כאלה אנשים, אם זה אנשים שמצוות מסוימות לא מקיימים, נשים שלא מכסות את הראש, או לא לובשות צנוע, כמו שצריך, או שאדם מרשה לעצמו לא לוותר על תפילה אחת, מנחה זה קשה לו באמצע עבודה לצאת ולהתפלל, או אפילו להתפלל בהתבדלות. הדברים קטנים שביני האדם הם קטנים, ומרשה לעצמו לעשות את זה, זה מראה שהאדם הזה לא עבד השם. הוא מרגיש את עצמו שהוא יכול לקרוא לעצמו איזה מצוות הוא רוצה לקיים, איזה מצוות הוא לא רוצה לקיים, חלילה. זה לא נקרא עבד השם. עבד השם זה דירוש הדבר שאני חייב לעשות הכל. לפחות, אשתדל לעשות הכל. ובו נאמר, והנפש אשר תעשה ביד רמה כדבר השם בזה, עצם הדבר שלא אכפת לו, ועוד, כי התמדה על עבירה, אם היא קטנה, היא הולכת וגדלה בהתמדתו עליה. והגדולה
שמבקש בעלי המחילה, הולך בחסור, אני מסביר ככה. חטא קטן, שאדם חושב שזה קטן, אין חטא קטן, כי כל חטא שזה אדם עושה זה נגד הקדוש ברוך הוא, זה ברידה בקדוש ברוך הוא, אבל מה שאדם חושב שזה חטא קטן, הוא עושה עוד ועוד, זה מצטבר ונהיה כמו קורי הכביש, ששוזרים מהם חוט, רק החבל, כל פעם נהיה יותר ויותר ויותר חזק וחזק, והפוך, חטא עצי גדול, כל מה, כמה תשובה שעושה, עוד תשובה ועוד תשובה, אז הוא מחליש ומחליש את העבירה עד שזה מתפורר. זה מה שהוא אומר ככה. ההתמדה על העבירה, אפילו אם היא קטנה, הולכת וגדלה בהתמדתו עליה. והגדולה, העבירה הגדולה, שמבקש בעליה מכילה עליה, ועזב אותה לראות אלוקים, הולכת הלוך וחסור, התמעטת עד שתמחה מספר עוונותיו. תנקה מן הבעליה בתשובה. אלא תראה, החוט של משי כמה הוא חזק כשיכפיל פעמים רבות. וכבר ידעת כי עיקרו מחדוש של דברים הוא אוויר התולעת ונראה החבל הגדול של הספינה חבל חזק של האוניות שקושרים את העוגן וכדומה או את המפרשים שמשמשים בזמן ארוך הולך הלוך וחסור עד אשר יפסק וישוב חדוש בכל חדוש כמו כן, עניין הגדות והקטנות של העבירות זה תלוי בזה אם זה ממשיך או לא ממשיך, אם ההתמדה בקשת המחילה, על כן דימה אותם הכתוב בו, בחבל, כמו שנאמר, אוי מושכי האבות בחבלי השווא, כי אבות העגלה נהיה, מושכים האבות בחבלי השווא, זה כמו חוט דק מאוד שכלום, אבל שוזרים איתו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וכבר נאמר, אל תביט על קטנות מה שעשית, איך תביט לגדלות מי שחטאת לו. ואל תשמח לסיכלות בני אדם ברוב מצלוחה, שלא יודעים מה שעשית. לא מבינים שאתה חוטא. וראוי שתאבל, טוב, תתאבל על מה? מידיעת הבורא, כי הקדוש ברוך הוא יודע מה שעשינו. שאתה צופה להשקפתו על מסתרותיך ולהיותיך. שהוא זוכר אותו לך יותר ממה שאתה זוכר. מפני שאתה תשכח ולא ישכח. יש דבר נפלא בזמן האחרון. כמה אישי ציבור נפסלו, המתכ"ל היה צריך להימנות, פסלו אותו בגלל שמצאו איזה חסרון. נגיד בנק, נגיד המרכזי לא נמנה כבנק, על תפקיד, למה? תפסו אותו איזה דבר, דבר שעשה לא קשורה, אם זה בשוגג או במזיד לא ידוע בכלל, תפסו אותו איזה דבר לא ראוי שזה עשה. לפני 20 שנה, היום הזכירו לו את זה, הוא בוודאי כבר שכח מזה. הזכירו לו את זה ומנעו אותו מתפקיד ציבורי חשוב מאוד. ואלות זה קרה. אני חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו ששום דבר לא נשכח. כל דבר עולה. היום אנשים שרוצים להיות אישי ציבור פוחדים, שמזכירו להם דברים שנשכחו מהם לפני 10 שנים. אתה תשכח ולא ישכח. והקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה במישור הציבורי של השנה, את העניין הזה, ותתעלם ולא יתעלם, כמו שכתוב, הנה כתובה לפניי, ואמר, חטאת יהודה כתובה, הרב שמיר, היא כתובה, היא מפסידיה עוד החזרה אל העבירה אחר השלמת תנאי השואה, אפילו אם אדם עשה תשובה, אם הוא חוזר לעבירה, לא הורס את התשובה, זה לא נקרא תשובה, מספקת, כיוון שכתוב, כמו שכתוב ברמב״ם, עד שיעיד עליו ידי התלומות שלו ישוב בכסלעות. כמו שאמר פרשת הדבר אשר היה על ירמיהו, לשלח איש את עבדו, אשר הם שמעו לו, אבל אחר כך חזרו ושיבדו את העבדים, וביטל את התשובה שלהם לגמרי. ומפסידיה, גם מי שיבטיח את נפשו על השוב בחית ימיו, אדם שצריך לעשות תשובה ודוחה את זה, חושב. שיעשה את זה כשכבר יהיה מבוגר יותר, שתרחק מן העבירות, לאחר שיגיע לרצונו וישלים תאוותו מהם. הוא כמרמה את אלוקיו. זה מה שחז"ל גם אמרו בכלל זה. האומר אחטא ואשוב, אני חוטא עכשיו, אני רוצה לעשות תשובה. אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אני זוכר, היה אדם טיפש. אמר, אני אמנם חוטא עכשיו, אבל אני אעשה תשובה מאהבה והזדונות יעשו לי זכויות. הוא סומך על זה שיחזור בתשובה.
אומר, בדרך, אומר הכתב השוב, לא עוזרים לו לעשות תשובה, הוא כתוכחה שכתבתי בסוף הספר, נפשי, אחי נצדה לרוב, אל תמיתי, בעוד חיים וחיים בחיותך ויש אל ידך, תראה ממך הדרך, ואל תאמרי מחר כך צדה, כי פנה היום, כי לא תדעי מה ילד יום, ודאי, כי כמו לעד לא ישוב, וכל אשר פעל בו, שקול וספור וחשוב. ואל תאמרי מחר אעשה, כי יום המוות מכל חי מכוסה. מארי, עשות בכל יום חוקו, ובכל יום המוות ישלח יצאו ברכו. אל תתמהמהי מן עשות כל דבר יום ביומו, כי ציפור נודד מקינה, כך איש נודד מקומו. זה שיר שהוא חיבר על הנושא של התשובה. שיר יפה. הוא אומר, תעשה תשובה מיד, אל תסמוך. על מחר, תעשה עכשיו. וממפסידה התשובה גם כן שישב שם מקצת עוונותיו מתמידה קצתם. כשאדם עושה תשובה רק על חלק מהעוונה. כמו שיצא מהעוונות שבנו בנו קום, וישו מהם ולא יצא ממה שבנו בן אדם וחברו. גזל, נהג, נבד, אמר לזה, זה יותר קשה, לא, זה לא רוצה לעשות תשובה. אז כאילו התשובה לא מועילה. וזה למר, אם עוות בידך חיכהו. ואמרו רזל בעניין הזה, אדם שיש בידו עבירה הוא מתוודא ואינו חוזר בו, ומה הוא דומה למי שתופס שרץ בידו, אפילו תובל בכל מימות שבעולם לא עלתה לו תפילה. זרקו מידו עלתה לו תפילה שנאמר, הוא מודה ועוזב ירוחם. ומה שהקדמנו למפסידי השרים אשר קנו לצור, זה כולם גם מפסידים התשובה, ואני צריך לשלטם דווקא בשער הזה. אז הוא כאן הסביר כמה דברים שגורמים לבן אדם את התשובה שלו מתעכב. לא מצליח לעשות תשובה. טוב, בעזרת השם, שבוע הבא נלמד הלאה, נלמד.